קוראים לי טדי קאץ. היו לי כמה אירועים מוחיים, אני לא בטוח שאני זוכר את הכל. האירוע הראשון היה סביב הסיפור הזה. He's totally nuts. השכחתי את הדברים. אנחנו עם טדי קאץ גמרנו. לא דיברתי עם אף אחד על זה. מה אני אספר לה שאני הייתי רוצח? כאן הם אמרו את הדברים. אתה יכול לקחת את הקלטות, אבל תיזהר, כי ירדפו אותך כמו שרדפו אותי. השתוללו בטנטורה, זה היה משהו נורא. אלה הקברי האחים של הכפר הזה. יש בית הקברות שם, נעשה שם חנייה. זה לא אופי שלנו. אנחנו עם טהור. לא היה טבח, זה לא נכון. היה סיפורים. Ethnic cleansing, which is what happened here, is exactly executed like that. There's no big problem. I don't believe witnesses. זה תעלה פתוחה, מה שאתה אומר? זו תעלה פתוחה. את זה אני לא שמעתי. לאמת יש את הכוח שלה. צריך פה לשנות את המחשבה, להכיר בעובדה הזו שהייתה פה נקבה. המדינה נתנו את השוויר. כמובן שזה הרבה יותר קל להתעלם בכלל מכל העניין, ואז לא לכלכת את המצפון. עם חוק הזה. אני לא רוצה לדבר על זה, וזהו. אבל זה היה. מה לעשות? זה היה.